לא לנו השם? אני לא צריך שום דבר, הכל בשבילך. שקרן! אתה חתך שקרן! אם מעניין אותך הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לגייס אלפים ורבבות שילכו להצביע את האותיות שמסמלות מפלגות שכולם קודש להשם, שנשמעים לדעת תורה תרופה. שמה שרבנים אומרים הם נשמעים, זה ללכת להצביע לקדוש ברוך הוא. לא לנו השם, לא לנו. אין לנו שום רצונות משלנו. אתה יודע מה הרצון שלנו? כי לשמך תן כבוד. הרצון שלנו, ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגדל בעולם. אין לנו שום רצון אחר. שמעתם מה כתוב פה? אבותיי פילי פלאות. מגיע הבחירות. הבחירות האלה מונח על כף המאזניים. אתם יודעים מה מונח על כף המאזניים? לנו או לקדוש ברוך הוא? האם אנחנו דואגים לכבוד שלנו או לכבודו של הקדוש ברוך הוא? אם כבודו של הקדוש ברוך הוא מעניין אותך, שיהיה כאן שבת ושתהיה כאן טהרה, והקדוש ברוך הוא מעניין אותך שלא יהיה כאן שלטון רפורמי, ומעניין אותך שלא יהיה שלטון של בגץ שרומס כל דבר של יהדות, אם זה מעניין אותך, תרוץ תבחור. לבחור מפלגות שמצביעות הצבעה בשביל הקדוש ברוך הוא, שהשבת חשובה להם, והיהדות חשובה להם, והטהרה חשובה להם. אם אדם אומר, אני לא הולך להצביע, אין לי זמן, אני לא הולך להצביע כי חבר הכנסת לא פתחו את הדרך לאומן, כי חבר הכנסת לא סידרו לי לעלות בפורים המשולש. זה עומד על כף המאזניים, פורים המשולש? לא לנו השם? אני לא צריך שום דבר, הכל בשבילך. שקרן! אתה חתך שקרן! עצמך אתה מתעניין! אם מעניין אותך הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לגייס אלפים ורבבות שילכו להצביע את האותיות שמסמלות מפלגות שכולם קודש להשם, שנשמעים לדעת תורה תרופה. שמה שרבנים אומרים הם נשמעים, לא למחצה לשליש ורביעה. זה ללכת להצביע לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים במה הוא מקבילה? הוא מקבילה ליום הכיפורים. ביום הכיפורים לוקח הכהן הגדול טרף בקלפי. הוא לוקח את הקלפי, בתוכו יש שתי פתקים. אתם יודעים מה יש בתוכו? על אחד כתוב להשם, ולשני כתוב להזזל. הבנת? אם אתה לוקח פתק שכתוב בו להשם, הוא עולה בימין. אם אתה לוקח פתק אחר ומכניס אותו לקלפי, אתה שותף להזזל. הזזל זה כל הכוחות של הסתרה אחרא. הכל נמצא שם. אם הזזל יעלה, אתם יודעים מה המחיר? אין שבת ואין טהרה, ואין יהדות, ואין לימודים, ואין תורה, וירדפו אברכים, וירדפו לומדי תורה. ואתה תישא על הכתפיים שלך את האצלות הזאת, ואת השעננות הזאת, ואת העייפות הזאת. אתה לא תלך לשים בפלפי את השם, את הפתק הזה של השם. אתה תגיד, תעמוד בליל הסדר עם הבגד הלבן, אחרי שולחן האורך תגיד, לא לנו השם, לא לשמך שקרן. רק הכבוד שלך מעניין אותך. פגעו בך! לא נתנו לך את מלוא השירות. אז מה? אתה מצביע לאנשים או מצביע לקדוש ברוך הוא? מה מסתכלים ביום אחרי הבחירות? כמה אנשים אמרו השם האלוקים? כמה הרימו פתק ואמרו להשם שעולה בימין, לא להזזל? זה מה שמסתכלים. יהיה מיליון אנשים שיגידו להשם. יהיה 1,200,000. יהיה תשובת המשקל מול אלה שרוצים לקחת אותנו עם מריצות לתוך המזבלה. אחד אמר באמת מה שחושבים. הוא רוצה לקחת אותנו, הלוואי, יכל לטחון אותנו במטחנת בשר ולהשליך אותנו לזבל. זה מה שהם אומרים. אחד אמר את זה, יצל, איך אומרים, יתפלח לו. השאר אומרים את זה יפה. הוא אמר את זה, מה שנקרא וולגרי. רבותיי, זה מה שהם חושבים, הם לא מתכוונים עלינו. אני לא עשיתי לו שום דבר. אתם יודעים מה הם רוצים למחוק? את השם ואת תוירוסוי. זה הם רוצים למחוק. שלא ייזכר שם ישראל כאן. זה המלחמה. והקדוש ברוך הוא יסתכל מלמעלה ויגיד, זה ככה אתם עושים לי? ככה אתם מתעללים בי? ככה אתם אומרים, לא לנו השם, לא נשאר, כי שמך ככבוד, יכלת להכניס פסק בפלטי, בקלפי, יכלת להביא עוד 5 אנשים, 10 אנשים, אם חשוב לך כבודי, תרוץ מקום למקום, תביא עוד חיילים בשבילי.
ויתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.